כך וכך אלפי שנים הגיע אידיאולוג כנראה מהאגף הימני של העם היהודי בשם ישמעאל בן נתניה וחיסל איזשהו מושל משתף לטעמו, משתף פעולה לטעמו עם השלטון הכובש ששלט בשמם על שירית הפלטה שהוא שרה בירושלים והחריב את מדינת ישראל, את האוטונומיה היהודית שהייתה לפני אלפי שנים. זה לא הפריע כעבור אלפי שנים לאדם שצם בצום גדליה וראה את עצמו כדתי לעשות מעשה דומה, ואני מתכוון ליגאל עמיר. אני רוצה להסביר איזה טעות איומה עושה הציבור הכללי בארץ בהתייחסות שלו ליגאל עמיר, בהתייחסות שלו לרצח רבי. מיגאל עמיר עשו מפלצת מתועבת, רוצח אפל שרצח את ראש ממשלת ישראל. אין פספוס יותר גדול מזה להסביר, הייתי אומר, יש פה הכחשת רצח רבין, כמו הכחשת שואה. כי ברגע שאנחנו הופכים את יגאל עמיר למפלצת, אנחנו לא מבינים עד כמה הנושא הזה רלוונטי אלינו, עד כמה הנושא הזה הוא בנפשנו, כי מפלצות, ברוך השם, אין הרבה, למרות שלאורך ההיסטוריה תמיד המעט שיש הם יותר מדי. ויגאל עמיר היה פלוס מינוס מטובי בחורינו. כן היה שייך לציונות הדתית, לא היה שייך לציונות הדתית. כולנו נהנה להכחיש ויכול להיות שזה נכון. בן אדם איכותי, בן איש סטודנט שפעל על בסיס כוונות טובות. ולא מבינים בגלל זה שאנשים איכותיים בעלי כוונות טובות יש הרבה אצלנו, ולא רק שיש חשש שהם יעשו דברים נוראים בגלל אותם כוונות טובות, אלא הם עדיין עושים דברים נוראים בגלל כוונות טובות. כי יש נטייה בציבור הדתי לשפוט את בני האדם אך ורק על בסיס כוונת הלב. וזאת טעות איומה שעולה לנו בדמים. חורבן בית שני, חורבן בית שני, היה אך ורק בגלל אנשים עם כוונות טובות וטהורות ויראי שמיים ושומרי הלכה. אך ורק, אולי היו גם כמה מעורבים שם, כמה אחרים, אבל זה הכיוון העיקרי. ומי אומר שזה הכיוון העיקרי? מה? הנציב אומר את זה, חז"ל אומרים את זה. זה כתוב בכל אגדה ואגדה. היחידים
שיוצאים טוב מאגדות החורבן, מדברי חז"ל על החורבן, זה הגויים. היחידים שיוצאים טוב. הרומאים הם היחידים שיוצאים בסדר. טיטוס ככה, אבל אדריאנוס, אספסיאנוס, בוודאי יוצאים בסדר. גם אנחנו ממשיכים את הדרך, ההתרסקות של הציונות הדתית, וכאן אני אומר, נתניהו מדבר את זה בכל הזדמנות, אני מנסה לדבר את זה בכל הזדמנות, שיהיה ברור הציונות הדתית. אני לא יודע אם להגיד, זה לא נכון להגיד שהיא מתרסקת, יעדיף היא יותר להגיד שהיא כבר התרסקה. אם יהיה חס וחליל הבחירות עכשיו, בוא נגדיר את זה, יש מי שטוען שהציונות הדתית לא תעבור את אחוז החסימה, יש מי שטוען שאולי כן תעבור את אחוז החסימה, איך אומרים, תהיה בערך 10% מרשימה משותפת, זה יהיה כוחה פוליטי, זה יהיה כוחה הציבורי. והכל מכוונות טובות. הציונות הדתית, לטעמי, ריסקה שני מנהיגים, שלושה מנהיגים, אתם יודעים מה, סבירים יותר מדודי אמסלם, או חס וחלילה, לא רוצה להגיד מי, איזה מנהיג אחר שמסתובב באזור, היא ריסקה את שקד, היא ריסקה את בנט, היא ריסקה את רפי פרץ, הרב רפי פרץ שלו. לא יכול להגיד, אבל ברור שהפכה אותם לדמויות גרוטסקיות. ואיך יגיד, אני אומר את זה בכיתות, איך יגיד כל אדם שמבין בחברה הישראלית, ועוין למשל, מיד אגיע לעוינות, עוין את החברה הדתית, הוא יגיד, הבעיה שלנו, זה פרפרזה על מה שאמרתי באחד השיעורים לאחרונה, הבעיה שלנו היא זה שהחבר'ה הדתיים, החבר'ה של הציונות הדתית, לוחמים כמו, פועלים כמו עריות, אבל המזל שלנו שהם חושבים כמו חמורים. התהרנות. אם המפלגה שלי לא בדיוק מתאימה למה שאני חושב. אם המנהיג שלי לא מתאים בדיוק למה שאני חושב. אם הדעות של השותפים של המנהיגים שלי לא מתאימות. לא משנה אם לחבר מותניאל לא יתאים שהרב רפי פרץ הוא מהר המור. להר המור לא משנה שהרב רפי פרץ הוא מהר המור, אבל הוא נמצא עם סמוטריץ' שהוא לא ממש מהר המור, שנמצא עם הילד שקד, שאני לא יודע מה, את אומרת, וכולי, ועל כן, בסיכומו של דבר, את הקואליציה הבאה, ואת המדינה, את הפרצוף של המדינה, יקבעו משהו שילוב שבין איימן עודה ליאיר לפיד ואולי עוד מישהו מהאסכולה של דודי אמסלם יישאר. וכולם אנשים טובים, כולם זה, אני מנסה להגיד משהו, אם יש לי פה ביקור, אני לא מבקר אותם, דווקא הם עובדים. זאת אומרת, אני מבקר אך ורק אותנו. אנחנו לא מצליחים, רבותיי, מה שאני מנסה להגיד, שבניגוד למה שחושבים, החטא השולי של רצח רבין היה רצח. ואני מדבר על הרצח, על החטא השולי. ורצח זה לא דבר שולי. החטא המרכזי זה חטא נגד השכל, כפי שאמר, נגד התבונה, נגד ה-common sense. כפי שאמר
רב חנוך חנך מאלכסנדר, שהנזק שעשו הרשעים בעולם בטל ב-60 מול הנזק שעשו השוטים בעולם, אנחנו הציונות הדתית דוגמה, ואני מצטער, כולם יגידו שאני מדבר בפסימי. בחברה האידיאולוגית שלנו שמאמינה בתארת הלב, אנחנו מגמגמים ביחס לנערי הגבעות שזורקים אבנים על חיילי צה"ל, אולי בדברים האלה, ומגמגמים ביחס לרבנים ולאנשים שעושים טעויות, אבל הכל עם כוונות טובות, ולא מבינים שהסיפור הזה יגמור אותנו, אולי גם את מדינת ישראל. יש אימות הולך וגובר וטבעי, אימות טבעי בין החברה הדתית, בין הדתיים במדינה לבין החילונים במדינה. לפני שנים הבאנו לכאן אדם, איש מרכז שמאל, המייסד של מכללת ספיר, פרופסור זאב צחור, שהיה גם מזכירו של בן גוריון, שהחליט עבורנו לחצות את הקווים ולהגיע לעתניאל. והוא רצנו, היה חשוב לו, גם הוא הסביר לחבר'ה, והוא התייחס לעניין בסלחנות. הוא עוד חי, ואני מדבר לפני 20-30 שנה, לפני 20 ומשהו שנה, בבית המדרש הזה הוא דיבר, כן, אז לא יותר מ 20 שנה, דיבר על זה שהדתיים בארץ בסיכומו של דבר זה אפיזודה ויעלמו, והוא דווקא בעד יחס ליברלי. היום, אם מי שיראה מה שקורה בתקשורת, נגד הדתה, מה קרה לרבנים עכשיו שהתבטאו נגד החקירות שהן אולי פסולות שעשו נגד נתניהו, ובדבר הזה אני ספרתי באתר אינטרנט 900 טוקבקים ש-90 והרבה אחוזים מהם היו השתלחויות אלימות ברבנים. בואו נגדיר את זה לאדם שהוא פדופיל ורוצח סדרתי ולא היו כותבים ככה. אולי כן, אבל רק לאדם כזה, התגובות האלה. אנחנו עוסקים היום בוויכוח מאוד מתוח, דווקא בגלל שרואים האוכלוסייה הוותיקה במדינה, שהייתה פעם הליבה של החברה, שהפריפריות החברתיות, הדתיים, החרדים, המזרחיים, ואני לא יודע מה, הולכים ומשתלטים, והחרדים מבינים את זה ומתנהגים בצורה טקטית ונבונה, וכשהרב הרבי מגור בסיפור של הגיוס לא התחשב בעניין הזה, אז הם חטפו עכשיו את הזפתה. ואין, רבותיי, אם הייתי נותן ציון למוצלחות של ההתמודדות של החרדים במאבקים הפוליטיים, הייתי נותן להם 8-9, ושל הציונות הדתית בין ה-0 ל-4, אבל אני ממש מפרגן. אבל זה לא המנהיגים, עוד פעם נהרוס עוד פעם את המנהיגים, שננסה להביא עוד אנשים, זאת אומרת, זה בעיקר הציבור. לא מבינים שיש מיעוט, שיש שינוי והחלפות תרבותיות, צריך להתנהג בעדינות, ואסור לנצח במלחמת תרבות. כל מי שניצח במלחמת תרבות, מה קרה לו בסוף? הפסיד בסוף במלחמה. כי אתה נותן מולך צד מושפל, צד נחוש, צד מתוסכל, אסור לעשות את זה.
אני לא בטוח לאור מה שקורה, שזאב צחור שראה בציונות הדתית אפיזודה חולפת, לא צודק, אין לי מושג, אני רוצה לקוות שהוא לא, אני לא סגור על זה שהוא לא. אנחנו בכל אופן שופכים שמן לגלגלים של הסיפור הזה. ולוואי, ולוואי צריך לעשות פה תפילה, במנה שמה שלא יהיו בחירות, ושאיכשהו הציונות הדתית תסבול איזו תקופה מסוימת, ואולי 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 היא תסבול לו בצורה חסלנית ותוכל אחר כך לבנות את מדינת ישראל. יום רצח רבין נראה בעיניי יום מאוד מאוד דומה ליום לצום גדליה, והאמת שאנחנו לא יודעים שום דבר על גדליה בן אחיקם. למה את עבודה שקראו על היום, לפחות אני לא היסטוריון של אותה תקופה, לא יכול להגיד שאני מומחה בתנ"ך ברמות האלה, לא יודע על איזה דברים מאוד מיוחדים על גדליה בן אחיקם. אני חושב שאת היום הזה צריך לקרוא יום, מבחינתנו, יום ישמעאל, לא, צום ישמעאל, על שם הרוצח. אולי ליום הזה שאנחנו בסוף השבוע עומדים בפתחו, צריך לקרוא יום יגאל עמיר. יגאל עמיר הוא הסיפור בעיניי יותר מהסיפור של יצחק רבין. אני יודע שזה נשמע נורא מה שאני אומר, אבל אני בעניין הזה. והייתי מדבר יותר חריף, רק בגלל שרגילים להקות על החזה שלנו, אז אני חושב שאסור להגזים בעניין הזה. אבל כאן בחוג פנימי אני אומר שאנחנו, אנשי הציונות הדתית, שבאמת חיים כמו אריות, צריכים להפסיק לחשוב כמו חמורים, או אולי נגדיר את זה להתחיל לא לחטוא נגד השכל, ולהבין שאם יש לך כוונות טובות זה לא מספיק, שבחיים לא מספיק להיות צודק, אלא צריך רבותיי להיות חכם.